שמי רויטל רודצקי, אני מעצבת פנים ומלבישת בתים כבר 14 שנים. בית זה המקום שבו אנחנו רוצים להרגיש בטוחים, רגועים, הכי בבית. אנחנו רוצים להשאיר מאחור את הלחץ בעבודה, את המצב הפוליטי או כל דבר אחר שהפריע לנו במשך היום. כדי לייצר הרגשה כזאת של בית, נדרשת מחשבה והשקעה בעיצובו. עיצוב נכון יתרום להרגשת שקט ונינוחות ויעזור לכם להתרכז במה שבאמת חשוב לכם בחייכם. הרקע המשפחתי שלי הקנה לי את הידע בחומרים שונים כמו עץ, צבע וטקסטיל, אשר מוסיפים מימד נוסף וחשוב בחשיבה שלי על הסגנון והאווירה של הבית. הסטודיו שלי נותן מענה לשיפוצים רחבים, הלבשת הבית וייעוץ בנושא חומרים ותכנון למגוון רחב מאוד של לקוחות בתחום הבנייה הפרטית. אם זה דירות פנטהאוז או בתי קרקע, דירות קבלן ודירות סטודיו קטנות לרווקים. הסגנון העיצובי שלי הוא שילוב של מספר סגנונות יחד. סגנון הקרוי אקלקטי. זה יכול להיות עיצוב מודרני בשילוב של נגיעות כפריות, או סגנון אורבני עם אלמנטים מודרניים. כל עוד שזה עונה על הדרישות והצרכים של הלקוחות, הוא מתאים לחזון העיצובי שהגדרנו ביחד. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי לחוויה נפלאה של עיצוב, בנייה ועשייה, ומבטיחה לכם דרך מהנה ותוצאה שתקלע לטעמכם האישי. בואו נהפוך את מקום מגוריכם לבית. בואו נהפוך את תהליך העיצוב לחוויה.